תודה רבה שחזרתם אלינו. היום איתי אבי מימרן. אבי מימרן זה שם שכל מי שקצת מכיר את התקשורת החרדית לא יכול לפספס. גם שדרן בקנה מידה מעביר את המדורה המדור, המרכזית בשעה המבוקשת ביותר ברדיו, ברדיו כל חי. איש רב פעלים, אבל מעבר לזה גם איש חסד ענק, שבוראולם החליט להעביר אותו איזשהו מסע, שבזכות המסע הזה הוא פורץ לעמותה שהם הקימו ואשתו מיכל בשם מסוגלים. לפני 19 שנה, נולד לו ילד בשם איציק, שבעצם משנה את החיים שלהם, חיים לטובה של הרבה מאוד אנשים אחרים, ובואו נשמע את זה ממנו. בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב, הרב. קודם כל, בחודש ניסן לא מספידים. דין. זה מחמאות, זה לא... בוא נשמע. ברוך השם, בסדר גמור. תספר לי קצת מי זה אבי, באמת, הרבה שומעים, אתה יודע. כן. בן אדם רגיל... איפה גדלת? ירושלים, שכונת קריית סאנז, להורים שעלו ממרוקו. ועשו דרך בשנות קום המדינה, שמעטים מאוד עשו בקרב עולי מרוקו, וזה להגיע ישירות לירושלים. אחרי מאבקים גדולים, ולהקים שם את הבית, והתחנכנו באווירה אחרת מכל שאר בני הדודים, משני הצדדים, שעדיין במושבים ובקיבוצים. מה מביא אותך לרדיו, לתקשורת? מתי זה התחיל? מהיום שנולדתי, אני חושב. זה סוג של כישרון מולד, שדוחף אותך לשם. איך אמר לי פעם הרב אורי זוהר לגבי המשחק? כן. הוא אמר, מי שהולך ללמוד משחק, יוצא מורה למשחק. שחקן טוב זה מי שנולד שחקן. וואו. כן, זה משהו שבא איתך, אז אתה בסוף מוצא את עצמך שם. מה עושה איש תקצור טוב? כאילו, מה כאילו, איך, מה, נקרא לזה התכונות של איש תקצור טוב? זאת אומרת, אם אדם מרגיש, יש לי את זה, איך אני יכול לדעת? שני היבטים, קודם כל... צריך לדעת מה, בעצם מי אתה ומה אתה ומה אתה רוצה לעשות ולהשפיע בעולם. Mm -hmm. ואם אתה מבין שכל כובד המשקל שלך הוא באמצעות התקשורת, שם אתה יכול לשנות אנשים לטובה, mm -hmm. שם אתה יכול להשפיע, אתה, אתה דוחף לשם, אתה נמשך לשם. ודבר שני, איש תקשורת טוב, זה זה, זה... זה מילה מאוד רחבה, איש תקשורת, כן? התקשורת בכלל זה מושג מאוד מאוד גדול ורחב, מה זה תקשורת. אבל איש תקשורת טוב, אני חושב שזה מישהו שהוא באמת בסוף נאמן לעצמו. לאורך הרבה מאוד שנים, מי שעושה את הדרך הזאת ויכול לומר בסוף, יש לי ערכים שקודמים לכל mm -hmm. הדברים האחרים, שכאילו עולם התקשורת מציע לנו. זה לדעתי שתקשורת טוב, זה, זה לא משנה אם זה חרדי או חילוני או, mm -hmm. או יהודי או גוי. בסוף, אם אתה בא עם נקודה מסוימת, ואיתה אתה הולך, וזה הערכים שלך וזה העיקרון שלך, זה משפיע לקהל שזה מדבר אליו, אתה, אתה שם. הבנתי. אני אקר אותך תכף לכובע השני שלך, אבל מעניין, תראה, איש תקשורת בעיקר עובד בלייב, מה שנקרא. כן. לא, זה מקליט תוכנית, תערוך לי אותה, זה מהדורה המרכזית, זה לעלות מרואיינים, לפעמים מרואיינים ממש לא בא לך לדבר איתם, נכון, שיש להם דעות מתריסות, ואתה צריך לשמור על איזשהו פאסון, ולפעמים אתה... <coughs> אה! יכול להיות איזו מילה, או איך, איך, איך שומרים, או איך משתקמים אחרי הרגשה של, מה עשיתי? יש מרואיינים קלים, שאתה יודע מה הם הולכים לומר. אתה אפילו יכול לנסח את התשובה יותר טוב מהם <laughs> לכל השאלות. כל האתגר הוא באמת עם מרואיין, או שמתריס, או שאומר דעות מנוגדות. <laughs> לנו בתקשורת החרדית, מה שאין בתקשורת הכללית, יש איזשהו תפקיד נוסף. אני כעיתונאי, כשדרן, שמראיין עכשיו... איש ציבור אה, חילוני ברמה של התרסה אפילו. Okay. ואני מראיין אותו גם מכוח החוק, גם זכותו לומר, ואנחנו גם מדינה דמוקרטית, והוא רוצה לומר את שלו. Okay. אני באותו רגע לא רק שואל שאלות, אני גם צריך להגיב. Okay. אוקיי. אה, אי אפשר להשאיר אמירה אה, אפיקורסית פתוחה באוויר. Okay. אי אפשר אה, לגרום לשיחה, ל... לזרום למקומות שאוזן חרדית לא, לא נוח לה שם. Okay. אתה צריך להזרים אותה למקום אחר. בתקשורת החילון ניתן את זה, תגיד מה שאתה רוצה. אז פה באמת האתגר הוא קצת יותר קשה. לפני שהמרואיין הזה עולה לשידור, אתה צריך להיות עם עצמך איזו עבודה של כמה שניות. Mm -hmm. לאן אני לוקח את זה? איך אני מראש מרחיק את השיחה מהקו האדום? Mm -hmm. אה, ואם אנחנו מגיעים לקו האדום, איפה הנקודה שאני יודע שספציפית הבן אדם הזה יעשה פרסה? כשאתה okay. בא מוכן, אה, כמעט ואין תקלות. מדהים. אה, כל השאר זה באמת סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא שאין לנו את המילים בפה. אתה יכול לקום בוקר אחד צרוד וללכת לעבוד בבזק. עדיין, אתה יכול להישאר בתקשורת, אבל בתחומים אחרים. זה רק להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על כל דבר, להתפלל שלא תצא תקלה מתחת ידינו, ולזכור שאצלנו בעולם התקשורת, ככה אני חושב, אני מאמין, לא יודע, אני לא מטיף לאף אחד, אני מדבר על עצמי. בהיררכיה של בין חרדי לעיתונאי, ועיתונות וחופש הביטוי, קודם כל חרדי, אחרי זה עיתונאי. המושג הזה שנקרא עיתונאות, אה, תקשורת, ביטוי, לדבר, להיפתח, פלורליזם וכל הדברים האלה, הוא לא גובר על היותך אדם חרדי. Okay. אי אפשר בשם התקשורת אה, לדרוס הרבה מאוד ערכים אחרים ולומר, תשמע, צריך לדבר לשון הרע, כי mm -hmm, mm -hmm. זכותו של הציבור לדעת. לא. Okay. Wow. אם אתה בכללים האלה... זה התקשורת, ככה אני רואה את התקשורת החרדית. במילה אחת, מה זה תקשורת חרדית? היותה אה, של החרדיות גוברת על המקצוע. מדהים. עכשיו אני מחזיר אותך 19 שנה אחורה, נכון? כן. אתה נשוי ברוך של מיכל, רעייתך, ילד ראשון נולד, ילדה. ילדה, ו... כן. הכל היה בסדר, ופתאום אה, בן שני. בן שני, גם כן הכל היה בסדר. אה, עד שבגיל כמה חודשים אנחנו מזהים שהוא מתפתח באיטיות. תסמינים קצת uh, מוזרים, חוסר תקשורת עין okay. uh, ודברים מהסוג הזה. זוג ממובן. צעיר אז, נכון? כן, זוג צעיר, ממש בתחילת החיים. Uh, הסבתות משני הצדדים מרגיעות אותנו, הכל בסדר, זה קורה. ילדים לפעמים מתפתחים לאט, זוחלים כמה חודשים קצת יותר מאוחר, הכל בסדר. Uh, אנחנו הולכים לסדרת uh, בדיקות שגרתיות שמתחילות בטיפת חלב, מסתיימות שנתיים אחרי זה במרכז להתפתחות הילד. עם אבחנה שהילד שלנו עם אוטיזם, mm -hmm. uh, כשאנחנו לא יודעים מה זה בכלל המילה הזאת. ש... שום מושג, אתה לא יודע מה זה, מה, מה זה אומר. Mm -hmm. ובאותם שנים, 20 שנה אחורה, כמעט ואין מידע, ואין... Uh, היום ברשת יש כל כך הרבה מידע, יש כל כך הרבה ספרים ומומחים, ובזמנו לא היה הרבה מאוד. Mm -hmm. uh, וזה מכניס אותנו למסלול חיים מאוד uh, מאוד מאתגר. מה uh, קורה היית... ברגע כזה? זאת אומרת, אתה יודע... אחד מבני הזוג אולי מן הסתם לוקח את זה, אפילו יותר קשה, והשני צריך לעודד פה. כן. הוא מנסה לעודד לעוד את עצמו אפילו. קודם כל יש אמונה, שזה כלי מאוד מאוד חשוב כדי לצלוח את ההורות לילדים כאלה. Okay. אמונה ב? זאת אומרת, אמונה כמונה כמובן מה? אמונה שזה שליחות אמ, פרטית? אמ, אמונה שאני, שאני בשליחות מסוימת. אמונה שנבחרתי לתפקיד מסוים. Okay. לא בידי, לא בחרתי בזה. מישהו בחר בי להיות שם. ולכן, אתה מסתכל על הכל אחרת, כלומר, אתה ש"ג כזה, אתה אתה לא באמת צריך להיות לקחת את זה עד כדי כך במעורבות רגשית ולהישבר. זאת אומרת, אין פה האשמה עצמית, הלקאה עצמית, שום דבר, זה לא קשור. ככה הקדוש ברוך הוא רצה, אנחנו נבחרנו. לגמרי, זה. לגמרי שבחרו בי, ואני עושה את העבודה שלי. כלומר, יבוא קצין בודק ויגיד, עשית את מה שאתה צריך, אז תירגע, אתה לא צריך להיכנס לאיזשהו פאניקה מהעניין הזה. יש רגעים בהמשך החיים, באמת רגעים שהם יותר שבירים, יותר קשים, הייתי אומר. כמו מה? תראה, אוטיזם בכלל, עם... בתפקוד נמוך אני מדבר, אוטיזם זה מילה כללית. רצף האוטיסטי מתחיל בילדים שלא מתקשרים בכלל, ונגמר בילדים גאונים, mm -hmm. שמתקשרים מאוד, רק יש להם בעוד טקט ובעיות תקשורת קלות. על כל הרצף הגדול הזה, יש באמת הרבה מאוד קומות ושכבות של קשיים שונים. ככל שילד פחות מתקשר, התפקוד שלו נמוך. הוא גם יותר סיעודי, וגם התגובות שלו, הבעיות התנהגות יותר קשות, כי הוא מתוסכל, הוא לא מצליח להתבטא. וזה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד דברים. במקביל לכל זה יש תסמינים של אוטיזם. לכל אוטיסט יש תסמינים מסוימים. ילדים שאוהבים מים, אוהבים כל מיני קולות, אוהבים רעשים, אוהבים תחושות. יש ויסות נמוך בתחושה, אז הם אוהבים לנשוך את עצמם, לדפוק את הראש בקיר כדי להרגיש את הגוף. זה בא בהרבה מאוד מובנים כאלה. כשאיציק מגיע לגיל 7, 8, 9, שם, שיא בעיות ההתנהגות. ילד שער 20 שעות ביממה, וואו. בקושי ישן, ושהוא ער, <אז> אני מדבר על 20 שעות, הוא, הוא, הוא פשוט מטוס קרב. <אז> באמת בלתי נתפס. <אז> ואנחנו יום-יום אה, מתמודדים, ונושכים שפתיים, ועוד יום, וכל יום מביא את הסיפור שלו. ויום אחד אנחנו שואלים את עצמנו, רגע, יש עוד אנשים כמונו שאנחנו לבד בעולם עם כזאת התמודדות. <אז> זאת אומרת, הוא לא במסגרת מיוחדת כרגע? הוא במסגרת, כן, לומד בבית ספר לחינוך מיוחד. Uh -huh. uh, לא היה אז בית ספר ייעודי לילדים אוטיסטים. הוא קם בעקבות הבן שלנו, איציק, בית ספר ראשון כזה בירושלים. Wow. כשהוא היה בן עשר פחות או יותר. ושם מצאנו עוד הורים, פגשנו עוד אנשים שמתמודדים בדיוק עם אותו, עם אותם דברים. זה היה מדהים לשמוע אנשים שאומרים כן, גם אני לא ישנתי כל הלילה. כן, גם אני כל הלילה מתמודד עם זה ועם זה וכולי. סטטיסטית יש לך מושגים כמה התופעה הזאת נפוצה? כן, אנחנו מדברים על 25 אלף ילדים עד גיל 18 במדינת ישראל בתפקוד הנמוך. סתם אוטיסטים יש, לדעתי זה 80 או 100 100,000 אפילו יותר. יש גם מבוגרים שמאובחנים בגיל מבוגר, באוטיזם בתפקוד גבוה. תפקוד הנמוך זה ילדים שמזהים די בהתחלה את, הפיו, את הפער, את הפערים, mm -hmm. את קשי ההתנהגות. כשאנחנו מבינים שמדובר באמת במצוקה של הרבה מאוד אנשים, בלי כתובת. אין באמת מענה, אין עזרה. Okay. אז קודם כל, אני ואשתי שואלים את עצמנו, מה היינו רוצים בתור עזרה? איך אפשר לעזור? הנה, אני בא בן אדם מן הצד, רוצה לעזור. כן, במה אתם צריכים עזרה? להיות בייביסיטר של ילד כזה זה לא ריאלי. Okay. אי אפשר שמתנדב יבוא ויהיה? לא שייך להיות... בתוך הבית זה מאוד קשה, וצריך גם מישהו עם הכשרה מסוימת. סתם בייביסיטר קלאסית כזו שאנחנו מזמינים בלילה, שאנחנו יוצאים לחתונה, זה לא זה. זה ילד שהוא פשוט משבית את ההורים לחלוטין. אני מכיר הורים שלא יצאו לשמחות משפחתיות קרובות מאוד 30 שנה, 20 שנה. אני לא מדבר על לצאת סתם ככה, להתאוורר. הקושי הוא בשבתות, בחגים, שאין בית ספר, שזה 24 שעות. הקושי הוא עם הילדים והילדות האחרים במשפחה, mm -hmm. עם האחים והאחיות שלו, שלוקחים את האתגר הזה, וגם הם לא ישנים בלילה. ו... <אם> זה מוביל אותנו לחשוב מה עושים, באמת במה צריך עזרה. והגענו למסקנה שמשפחה כמונו צריכה עזרה בכך שיבוא מישהו אחראי מספיק, וייקח את הילד מדי פעם מהבית. Mm -hmm. קצת חופש, זאת אומרת, זה להוציא את העליצה למסגרת אחרת. בדיוק. נושא שתיטיב גם איתו וגם מההורים. כלומר, בתוך הבית אנחנו לא רוצים את העזרה, כי אנחנו רוצים את הבית שלנו, עם הגרעין המשפחתי שלנו, במצב שפוי. אנחנו רוצים להיות בבית. אנחנו רוצים למצוא זמן לשאר הילדים בבית. אנחנו רוצים שולחן שבת רגוע. מדי פעם. זה לא שמישהו ייכנס אלינו הביתה ויטפל בו, זה לא פותר את הבעיה. הרעש ימשיך, הדפיקות דלתות, והמים, והברזים, והבקבוקים, והכל ה... Wow. הרבה מאוד חוויה מסביב ימשיכו, אבל כשהילד יוצא מהבית לאיזה יממה, לשתי יממות, mm -hmm. הכל לאט לאט נרגע. זה הוביל אותנו להקמה של עמותה שנקראת מסוגלים, לפני שמונה או תשע שנים, היום זו כבר עמותה ארצית, שעוזרת למאות, מאות, מאות, מאות משפחות מרחבי הארץ, דתיים, חילונים, חרדים, בעיקר לילדים בתפקוד הנמוך. Mm -hmm. העמותה... ما, מה העמותה עושה בעצם? קודם כל פתחנו מלוניות. מלונית זה בית מלון לילדים אוטיסטים. וואו. Wow. הורה uh, שקצת קשה לו, אימא שקמה הבוקר עם שפעת, uh, משפחה שמחתנת את הילד, את הילדה, mm -hmm. כל מיני, אתה יודע, הבת עובר, יש לה מבחני בגרות, צריכה איזה שבועיים ללמוד, מתקשרים אלינו, הילד בא אלינו לבית מלון בשבוע, שלושה yeah. ימים, במשך השנה, so... פתוח 365 ימים בשנה, חגים, שבתות. ואנחנו לוקחים ילדים ככה ל ל ל ל לימים, לפרקי זמן mm. קצרים בכל mm. השנה. הילד בא ישירות מהבית ספר למלונית, מקבל את כל הטיפול שהוא צריך, קם בבוקר, נוסע לבית ספר. Mm. בצד השני יש משפחה שמקבלת uh, חמצן, הייתי אומר. זה באמת mm. חמצן, זה, זה רגעים של שפיות. Mm. למי שלא מכיר את זה, זה נשמע כאילו... בסדר, מה אתם עושים? אולי נתחיל להעריך קצת אנחנו, אתה מבין, לאדם שיש לו את ה... לגמרי, החלק את בבית, לגמרי, לגמרי. הוא... לגמרי. אבל השפיות הזו בשביל משפחות רבות זה באמת חמצן, זה לנשום, זה לגלות פתאום את החיים. <מח> יש הורים ש... איך אמר לי מישהו? לא ישבתי עם אשתי לכוס קפה בבית איזה <מח> עשר או שתים עשר שנה, אני לא זוכר את המספר שהוא אמר לי. <מח> יש לנו פעילות גדולה גם בחגים, למשל ביום כיפור. השנה דיברתי עם אבא, שאמר לי זו פעם ראשונה בתשע שנים האחרונות שהלכתי לבית כנסת. <מח> כלומר, הוא לא יכול להשאיר את הילד בבית עם אשתו, גם היא צריכה לצום ביום כיפור. ולקחת אותו לבית כנסת, זה ודאי לא ריאלי. אז הוא פשוט הבן אדם היחיד בעיר שהוא גר בה, והוא גר באיזה עיר חרדית, שנמצא בגן ילדים בכל היום כיפור. נעילה עם הנדנדה. ופתאום שנה ראשונה הילד היה אצלנו, ויש הרבה מאוד סיפורים כאלה ש... הדברים האלה הם קריטיים למשפחות מסוימות. יש לך איזה סיפור מרגש ככה על איזשהו... אה... אותנו. יש הרבה, הרבה מאוד סיפורים מרגשים. אני אספר שני סיפורים קצרים. אני אפתח דווקא בליל הסדר. המושג הזה, ליל הסדר, זה מקום שצריך להיות מסודר. יש בו סדר. זה כאילו הגדרה, כולם מתכוננים לזה. זה בית נקי, וקונים, ומסדרים, מתכוננים. שבועיים, חודש, אתה לא יודע, ככה, mm -hmm. משפחות שעושים ליל הסדר. כשיש ילד כזה במשפחה, ליל הסדר נגמר אחרי עשרים דקות, mm -hmm. חצי שעה. ואז עוצרים לאיזה שעתיים-שלוש, עד שהוא יירגע, עד שהוא יירדם, עד שיקרה משהו, ואז ב-12 בלילה ככה חוזרים לשולחן, איפה אחזנו, בוא נאכל מהר אפיקומן. Mm -hmm. וזה באמת אחד הלילות הכי משפחתיים, שהורים מאוד רוצים להיות עם שאר הילדים, שכן בעניין, ש... mm -hmm. שרוצים לחוות את החוויה, והם קרועים בין ה... בין הדברים האלה. Uh, הסיפור המרגש שלי לגבי ליל הסדר זה ששנה שעברה, והשנה, זה השנתיים הראשונות, שהצלחנו להרים ליל הסדר לילדים אוטיסטים. למה זה כל כך מרגש? לכאורה מה... זו פעילות שאנחנו עושים כל השנה. כי בליל הסדר היה לנו מאוד קשה למצוא מתנדבים. Mm -hmm. המתנדבים הקלאסיים שנמצאים איתנו כל השנה, גם להם יש בית וחיים וליל הסדר, זה לא זמן שהם יכולים לבוא. עבודה מאוד מאוד קשה למצוא את האנשים האלה. ואתה פתאום שומע אנשים שמוכנים לעשות את זה, שעוזבים את המשפחה, אם זה בחורה בגיל העשרה, עם הבנות, אם זה בחור עם הבנים, צעיר שנמצא כל השנה בישיבה, ומוכן לוותר על החופשה הזו, ומוכן לוותר על ליל הסדר, לבוא עם בחורים כאלה, וזה דבר שמאוד מאוד מרגש. הסיפור... מה שעושים להם ליל הסדר עם כל הדברים? הרעיון הוא לא בדיוק של לעשות להם ליל הסדר, הרעיון הוא שלמשפחות יהיה ליל הסדר. אנחנו פשוט לוקחים אותם לחג הראשון, יש ליל הסדר מהיר כזה עם הילדים, ואז מדריכים מטפלים בהם עד שהם הולכים לישון, והמדריכים עושים לעצמם אחרי זה ליל הסדר עצמאי, אבל זה לא פוגע במשפחה, זה מראש הם באים למטרה הזו. Uh, וסיפור אישי אולי ש... שהוא uh, מלווה אותי בשנים האחרונות זה הבתה שלי הגדולה שהיא הבכורה מעל איציק היא uh, התחילה uh, ללמוד לפני כמה שנים התחתנה לפני כמה חודשים במזל טוב <אח> אבל כשהיא עלתה לתיכון מה שנקרא סמינר uh, בכיתה ט uh, בחורה מצוינת לומדת טוב ציונים טובים כשרונית חודשיים שלושה אחרי פתיחת שנת הלימודים אנחנו מקבלים טלפון מהנהלת הסמינר לבוא בדחיפות, okay. שזה לא, זה חריג. קצת נלחצנו והגענו לבית הספר, ואנחנו יושבים ככה עם הצוות המקצועי, ואומרים לנו, יש בעיה רצינית עם הבת שלכם. מה קרה? היא ישנה בשיעורים. וואו. Wow. היא ישנה בשיעורים, אוקיי, okay, זה מוזר? היועצת אומרת, קראתי לה לשיחה, ושאלתי אותה למה את ישנה בשיעורים. מספרת לי שיש לה אח. מתחתיה שהוא ער בלילות. Mm -hmm. והיא החליטה שיהיה בייביסיטר שלו בלילה, כדי שההורים יוכלו לישון. Wow. אז היא ערה איתו בלילה, וקמה בבוקר לבית הספר. והיא פשוט נרדמת בשיעורים, תעשו עם זה משהו. וזה הרגע שקיבלנו החלטה uh, לשלוח את uh, איציק לישיבה קטנה, מה שנקרא. Mm -hmm. <laughs> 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 אני לא אומר, לא, אני לא אוהב את המונח להוציא אותו מהבית. Okay. Uh, כל בחור בסוף, יש איזשהו שלב, נער, נערה, שהולכים לפנימייה. <laughs> אז החלטנו שאנחנו עושים את זה לטובת שאר האחים והאחיות. וזה בעצם הקריאה שלי להרבה מאוד הורים שמתקשים <אח> לשחרר. Okay. Wow. שחוששים, ובאמת יש הרבה מאוד חשש. אתה לא יודע מי יטפל בו ולאן הוא הולך ומי בצד השני. יש שם בתקשורת אנחנו מוצפים בסיפורים של התעללויות, okay. של הזנחה. לא כל המקומות כאלה. <אח> אנחנו מקימים בעצמנו גם כן הוסטלים, דיור לילדים. ודואגים שכל ילד יקבל את התשומת לב בדיוק כמו שהיינו רוצים שהבן שלנו יקבל. אפשר לעשות את זה. ובאמת הקריאה להורים, בכל הזדמנות שאתם יכולים, לשחרר. <אח> לשחרר עם כל הקושי, כי יש לכם עוד ילדים בבית. מדהים. יישר כוח, אבי, תודה רבה רבה רבה. ובעצמך. שתמשיכו בפעילות הנבואה שלכם, גם בתקשורת כשליח ציבור, וגם עם uh, עומדת מסוגלים. אמן. עומדת מסוגלים. Yeah. אם מישהו מכם מכיר משפחה, או אתם עצמכם מתמודדים עם ילד כזה, ילדה כזאת, יש למי לפנות, אתם לא לבד. קבלו כלים, מי שכבר עשה את המסלול הזה, מה שנקרא. ולמוד ללמוד, לשחרר. מצד אחד להכיל את זה, לקבל את זה, שככה נבחרנו מהקדוש ברוך הוא, מצד שני, לא לשכוח, יש עוד ילדים בבית, אותנו באופן שווה, יהי רצון, שנרווה נחת רק מכל יוצא חלצינו, שיהיה פסח קשה ושמח. אבי, תודה רבה שהייתה לנו. פסח קשה ושמח, חירות אמיתית לכולם, ורק בריאות לכולם, ותודה רבה רב על כל הזיכוי הרבים הגדול, כאן ובכל מקום. תודה, יישר כוח. תודה לכם, נתראה ונשתמע בעזרת השם, מחר, כל טוב להתראות.